לקוחות יקרים, במיוחד בימים אלה, הבריאות והבטיחות של הלקוחות והעובדים שלנו היא בראש סדר העדיפויות שלנו. על מנת לעמוד בביקוש האדיר לשירותי משלוחי האונליין, אנו מתגברים באופן מסיבי את היקפי המשלוחים תוך פתיחת עשרות נקודות הפצה חדשות וגיוס מאות עובדים לתמיכה במאמץ זה. אנחנו דואגים למלאי המחסנים והחנויות מסביב לשעון. עם זאת, הביקוש הגבוה למוצרי צריכה שונים יוצר חוסר רב מהרגיל, ועל כן אנו נדרשים למתן מענה באמצעות מוצרים תחליפיים. לכן, אין ביכולתנו להמשיך בביצוע תיאום מוצרים תחליפיים באמצעות SMS כפי שנהגנו עד כה. באפשרותכם להחליט אם ברצונכם לקבל מוצרים תחליפיים שיבחרו על ידינו ועל פי המגוון המצוי בעת ביצוע ההזמנה, או שלא נספק בהזמנה מוצרים תחליפיים בכלל. אנא שימו לב שבחרתם את האופציה הרצויה עבורכם במסך שלפני סיום הקנייה. להזכירכם, הנחיות משרד הבריאות מונעות מאיתנו להכניס את המשלוח לתוך שטח ביתכם, ועל כן, מעתה יונחו המשלוחים בפתח הבית. לאור העומסים הגדולים בפניות לקוחות למוקדי השירות, אנו מתגברים באופן משמעותי את מספר נציגי השירות. עם זאת, עדיין צפויים זמני המתנה ארוכים במיוחד. ניתן לפנות אלינו באחד הערוצים הדיגיטליים, ואנו מבטיחים לענות בהקדם האפשרי. כל פנייה תיענה. אין צורך לחזור ולפנות אלינו מספר פעמים. אנו מבינים את התפקיד החשוב שממלאת שופרסל בשעה זו, ומבטיחים לעשות כל שביכולתנו כדי להמשיך ולשרת את תושבי מדינת ישראל, ולספק מוצרי מזון ופארם בכל חלקי הארץ, תוך מתן דגש על שירות מקצועי ומסור ככל הניתן.